מה קורה חברים? אוהדים בסרטון, והיום אנחנו בודקים את העדכון החדש שיצא בפורטנייט. בואו נתחיל. יאללה. אוקיי, אנחנו מתחילים. משום מה אני 80 פינג, לא הבנתי זה. אוקיי, לא עלה סרטון על העונה החדשה כי לא היה לי זמן, אז אני מקווה שאתם כבר יודעים את העונה, כי נראה לי אתם כבר יודעים, היא יצאה לפני שבועיים בערך, 3. אגב, זה הפעם נראה לי הראשונה שאתם שומעים את הקול שלי, אז כן. טוב, הנה מתחיל משחק עוד שנייה. הנה זה מתחיל. אנחנו ננחת בבית הגיבורים. פה. טוב, בואו נתחיל. מה זה לוחתים פה? מלא, זה פעם ראשונה שאני רואה כזה הרבה אנשים במקום אחד. אוקיי. נשמור את הפיסטול. 16? עוד 16? פגוע ממש? וואן שוט? עוד 16? כמה 16? מת. מת. התחלנו התחלה טובה. מה? חזר? אומייגאד. זה כנראה חלק מהעדכון. פטיש מצ'פטר 4. וואו, איזה שבור. מת. יש לו את הכלב. פה שילד. יש לו ביגו. יש שם צ'סט. אני חייב ללכת. לא יודע, לא. טוב. אוקיי, אני פה בקשפת. השלבי. הוא לקח 600. כן, ניקח. אני צריך לשאול אתכם מה לדעתכם על הנשק הזה. אז אותי הוא ממש טוב, אז קניתי גם אותו. סופרמן פה. לא יודע אם אני אקח קודם, אני פותח את זה. רגע. נו. לוקח את הריפט מהר. ביי ביי. טוב. אני אלך לפה. נבדוק אם פה אחד. הלך לנו לבורגיני. פה. טוב, אנחנו נחכה. הנה, יש כאלה שמריות. נלך להרוג אותם. טוב, הנה הם פה. קנו.
בוא אליי, מי אתה? שלא, מה? ככה? איי! חזק, חזק. בוא נעשה את ה... מה? מאמין. טוב, בוא נעשה עוד משחק. אוקיי, הנה אנחנו... נראה לי ירצה להרוג את הבוס. ועדיין אני רוצה למצוא דברים חדשים, כי בטוח לא רק הפטיש חזר. אוי לא, נחתתי גרוע. אני נחתתי פה בסוף בקבוצה הזאת. מקווה שלא ינחתו אותי. טוב, נקראות אני פה. שש. פה, פסטול. אני לא שם טובים בכוונה כזו. מחכה למיניז. איזה עם חרגול. איזה עם חרגול. באמת. משהו. אוקיי. 14. לא, זה בוט. אביק שלי. טוב. טוב, אני אשים את הבגלים פה הרחקות. לא, יש כאן צ'קים. שש. הביג. טוב, אני אהיה פול. צ'קים. זה לא שלך. מסתבר שזה רק שתי בוטים ובעייתה. טוב, בוא נלך לעשות קילים. או שעכשיו נלך לבוס. לא יודע. טוב, בואו נחליט, עכשיו אנחנו הולכים להרוג את הבוס. רגע, אני צריך עוד כדורים. כדורים. אני לא יכול להרוג את הבוס בלי כדורים. אני לא יודע מה לעשות. לא הביא הרבה. טוב, מתחילים. שוב. איי, מתערבים לי! יאללה. ברחתי מהבוס, איכשהו תמיד לי אוהבים להתערב. קצרים. לא יכולים לתת להרוג בוס בשקט. לא יש להם. טוב, לא. פליש. נהרוג אותו. רוטה. איפה הוא? פה. קפה. איפה הוא? יש בן אדם אחד, והנה הוא מת. עוד פעם זה, עוד פעם בפטיש. קח את זה, איפה זה פה זה זו. אוקיי, הרגנו מישהו מהפטיש, זה כבר טוב. נשק יותר חזק. אוקיי, אני חוזר לבוס. בוא נחזור אליו.
לעצור הדרך. חזרנו לך חמוד. נרוג אותו. לא, עוד פעם הוא. יואו, טוב, זה היה הסרטון שלנו להיום. אני מקווה שנהנתם, ואני חייב פה לפרגן לפישרמן, החבר שלי, שהוא עזר לי בעריכה ובתמנל, אז תכתבו לו בתגובות ותרשמו לו לערוץ, אני אשים בתיאור את הערוץ שלו.